פרופסור יעקב בורנשטיין ואני מנהל מחלקת נשים ויולדות. יש לי ניסיון של כ-30 שנה בטיפול בנשים עם מחלות של צוואר הרחם ובייחוד הנרתיק והעירייה, הוולווה. נשים סובלות מאוד עקב מחלות אלו. למשל, אישה שמתלוננת על כאב בפתח הנרתיק, לא מסוגלת לקיים יחסים, עוברת מרופא לרופא, היא מקבלת אין ספור טיפולים שלא עוזרים. בדיוק בנקודה הזו היא מופנית אליי. אני מומחה למה שנקרא וסטיבוליטיס. ניתחתי כבר מעל 1,000 נשים עם וסטיבוליטיס, שזו מחלה אמיתית ולא בעיה בראש. מרבית הנשים שטיפלתי בהן הצליחו לחזור ולקיים זוגיות מלאה, להרות וללדת. מופנות אליי גם נשים עם מחלות עור של העירייה, למשל ליכן סקלרוזוס. העירייה, הוולווה, היא אזור עם מחלות עור, ולכן הטיפול בו נופל בין הכיסאות, בין רופאי העור והגינקולוגים. בנושא זה התמחיתי ואף כיהנתי כנשיא של חברה בינלאומית החוקרת מחלות אלו. מצבים נוספים בהם אני מטפל, דרום סרטן של צוואר הרחם, מה שנקרא CIN, וניתוחים בצוואר הרחם. אני יועץ בתחום נגיף הפפילומה HPV לוועדת החיסונים של משרד הבריאות, ולאחרונה שינינו את שיטת הניתוח של מצבים טרום סרטניים אלו. נבחרתי כנשיא של החברה הבינלאומית למחלות דרכי המין התחתונות. זו חברה מדעית שבה מאות גינקולוגים בכירים מרחבי העולם. התמניתי גם כיושב ראש של מספר ועדות בינלאומיות הקובעות כיצד לאבחן ולטפל בבעיות של כאב ומחלות טרום אמירות בצוואר הרחם, בנרתיק ובעירייה. בארץ כיהנתי שנים רבות כיושב ראש של החברה לקולפוסקופיה ומחלות צוואר הרחם והעירייה ושל החברה המדעית לחקר ומניעה של מחלות המועברות במגע. אני מוזמן מספר פעמים בשנה ללמד בקורסים בינלאומיים בארצות הברית, יוון ומקסיקו, ומזה שנים רבות אני מנהל קורס ישראלי למחלות צוואר הרחם, העירייה וקולפוסקופיה. אני גאה בכך שמרבית המומחים בתחום זה בארץ הם תלמידים שלי וממשיכים להפנות אליהם מטופלות עם בעיות מורכבות. מיוחד במרפאה שלי הוא קולפוסקופ משוכלל. זהו מכשיר אופטי עם מצלמת High Definition שאליה מחובר מסך. המטופלת יכולה לעקוב, אם היא מעוניינת בכך, אחרי מהלך הבדיקה והטיפול ולקבל את הייעוץ המעודכן ביותר. אין סיפוק רב יותר מלראות זוג שחוזר אליי אחרי טיפול מאושרים, מחויכים ומעגלה מציץ התינוק שלהם.